ב7 למרץ 2003, בעת שישבו בני הזוג אלי ודינה הורוביץ סביב שולחן השבת, נשמעו יריות מחוץ לביתם. הזוג רץ להסתתר בחדר של ביתם בת 7. המחבלים שחדרו אל בית הזוג ניסו לפרוץ את דלת החדר, בעוד שהרב אלי יורה מבעדה באקדחו. אולם אחד המחבלים פרץ את הדלת ורצח את שניהם. הזוג נמצא מחובק ללא רוח חיים. אמא שלי גדלה בבית מאוד מאוד חילוני, ליברלי בארצות הברית, עם כמעט שום קשר ליהדות, ממש כאילו הם היו חוגגים את חנוכה ביחד עם קריסמס, פחות או יותר זה מה שידעה לגבי היהדות. זה היה יותר משתלם לשלוח לבית ספר היהודי, ממש משיקולים כלכליים. יותר מאוחר הצטרפה לכיתה טובי, שהופכת להיות החברה הכי טובה שלה, וטובי היא הבת של המנהל החדש של בית הספר, קוראת מלחמת ששת הימים. פתאום היא בבת אחת יורדים לה המון אסימונים, ופתאום היא מבינה שיש מקום שהוא ארץ של יהודים, שיש שם סכנה, שיש שם אנשים שנלחמים, והמנהל של בית ספר לוקח אותם למדרגות של הקפיטול, של בית הנבחרים בארצות הברית, והם אומרים תהילים ביחד כל ילדי בית הספר, יש משהו ברגעים האלה שהיא אומרת, מה, אני ילדה קטנה, ומילים שלי, שאני אפילו לא מבינה מה המילים האלה אומרות, הם יכולים להשפיע על חיילים שהם נלחמים מאות קילומטרים, אלפי קילומטרים ממני, וההבנה שאני חלק מדבר גדול. טובי והמשפחה שלה עולים לארץ, קשר של מכתבים כזה פה ושם עם טובי. לימודים לתלמידים שמגיעים מחול. ואימא שלי נדלקת על העניין הזה, והיא ממש ממש רוצה, וכמובן שזה הדבר האחרון שההורים שלה יסכימו לה, ומבחינתם היא ממשיכה ישר לאוניברסיטה, אבל בסתר היא מנסה להבין איך מתקבלים לדבר הזה, ומתברר שיש מבחני קבלה, אבל רק במקומות שיש בהם ריכוזים של יהודים בניו יורק. בדרך לא דרך היא מגיעה איתם להסכם שהם ישלחו את המבחן לרב של העיירה שבה היא גרה, והיא תלך לבית שלו ותעשה אצלו בבית את המבחן, וככה היא מגיעה לעשות את המבחן, והיא פותחת את המבחן, כמובן שאין לה מושג, היא לא מבינה עברית כמעט בכלל, חוץ ממה שהיא למדה קצת בבית ספר יסודי, ומבחן הוא עם תנ"ך פתוח, והיא מבינה פה ושם מילים, והיא מחליטה שהיא פשוט קוראת שאלה, והיא פשוט פותחת את התנ"ך, ומה שיוצא היא מחפשת את התשובה בעמוד שהיא פותחת, וככה היא עושה, היא פשוט פותחת, והפסוקים נראים לה נפלאים, ולמרות שהיא לא מבינה לגמרי את השאלות, היא פשוט מעתיקה אות, וזה לוקח לה המון המון שעות, והיא פשוט מעתיקה פסוקים בתוך המבחן הזה. ואז, וזהו, ובדף האחרון של המבחן יש כאילו מין דף היכרות כזה על פרטים אישיים, והם שואלים אם יש קרובים בארץ, כי זה מאוד חשוב, במיוחד לחגים ושבתות. אז היא כותבת, אין לי קרובים, אבל יש לי חברים, והיא כותבת את המשפחה של טובי. היא נותנת את המבחן בהרגשה מאוד מאוד טובה, שהיא פשוט השם עשה לה נס, שאיך שהיא פתחה את התנ"ך, זה תמיד היה, היו כמה שאלות רק שהיא לא ידעה, אבל בכל זאת היא העתיקה פסוקים מאוד יפים, איפה שנפתח לה. הבן אדם שקיבל את כל זה שפתח בעצם את התוכנית הזאת, קיבל את כל המבחנים, ובאופן פשוט מיין אותם לכאלה שעברו, כאלה שלא עברו, וכאלה שספק לגביהם. והוא עבר מבחן, והיו יותר מדי בנות שניסו להתקבל מהמקומות שהיו, אז עבודה לא קלה. ואז הוא קיבל את המבחן שלה, הוא הסתכל, והוא תוך כמה שניות הבין שזה לא שייך בכלל, ואמר איזה כיף שיש לי עבודה קלה, ושם את זה בלא התקבלו. אבל שנייה לפני שהוא שם את זה ולא התקבלו, אז עברה במוחו מחשבה, כאילו, מי זאת? מה היומרנות הזאת שהיא חושבת שהיא בכלל יכולה להתקבל לתוכנית היוקרתית הזאת במכללה? והוא העביר לדף האחרון, והוא הסתכל בפרטים האישיים, והיה כתוב שם לא קרובים, אבל חברים, משפחת הורוביץ, קריית יובל. והוא כזה אמר לעצמו, רגע,
אני מכיר אותם, אני מתפלל באותו מניין של הרב הורוביץ. אז למחרת בבוקר הוא אמר לו, תקשיב, מי זאת דבי וולף? כאילו, מה היא חושבת לעצמה? ואז סבא שלי, בעצם אבא של אבא שלי, אמר לו, תקשיב ותקשיב לי טוב. את כל המנדט לפתוח תוכנית כזאת במכללה, זה בשביל הבחורה הזאת. זה אומר שהיא מקבלת איזו מלגה ללימודי מתמטיקה באיזו אוניברסיטת יל, וההורים שלה נורא גאים בה וכולם נורא מתלהבים ממנה, והם חוזרים הביתה והיא אומרת להם, אבל אני שנה הבאה נסעת לארץ ישראל. אבא שלי נולד בארץ, בכפר הרועה, הבן הבכור של הרב. וכמובן שהיו המון ציפיות ממנו, והוא היה מאוד מאוד חכם, ממש ברמה פנומנלית, גאון. אבל במקביל לציפיות ממנו, עולה בו יצר ההתמרדות, והוא בעצם מורד בהורים שלו מגיל מאוד מאוד צעיר, ומוצא את עצמו מתחבר לכל מיני חבורות רחוב וסמים. הדברים הולכים ומסתבכים, וההורים שלו מחליטים להוציא אותו מארצות הברית. וככה הוא מוצא את עצמו בעצם גדל בקיבוץ חילוני. עכשיו אני אספר על הפגישה ביניהם, שזה ממש בימים אלה, תמיד כל שנה אנחנו מציינים את זה. ליל הסדר היה אז ביום, אור ליום חמישי, כאילו חג ראשון היה ביום חמישי, ואימא שלי הייתה כמובן במצא המשפחה של טובי, חברה הכי טובה שלה, והם גרו בקריית יובל, היא כבר נמצאת בארץ חצי שנה, וביום השני, יום טוב שני של גלויות, שזה בעצם יצא יום שישי, היא מחליטה לשמור על יום טוב שני של גלויות. וזה בעצם פעם ראשונה שהיא שומרת חג ועוד יומיים, והמשפחה של טובי אומרים לה שהם ביום הזה נוסעים לטייל. ובשבילה זה יופי, יהיה לה יום להיות לבד בבית, וזה בעצם פעם ראשונה בחצי שנה הזאת שהיא יכולה להסתובב בפיג'מה, מבחינתה. שהיא יכולה לא להיות אורחת ולא להיות בפנימייה. ולהרגיש הרגשה של בית, והיא נורא מתרגשת מהיום הזה ומחכה לו, והם יוצאים מהבית והולכים. אז היא יושבת והיא ככה שותה לעצמה כוס תה, ומסתכלת ככה מבעד לחלון, והיא רואה במורד הרחוב פוסע בין המורד שלא מדברים עליו, לא מדברים על קיומו. הושע, האח של טובי. והיא אומרת לעצמה, מה אני עושה עכשיו? מה הוא בא פתאום? מה הוא לא היה פה כאילו? מה הקשר? אז היא אומרת לעצמה, טוב, אני אחכה לו, וכשהוא יגיע, אני רק אגיד לו שאני פה, ואז אני אכנס לחדר. והוא מגיע, והוא אומר לו שהוא לא כל כך הרגיש טוב, אז הסכימו לו לצאת ככה, והוא הגיע לפה ולא לקיבוץ, כי הוא היה באזור, ובאמת הבית שלו היה בקיבוץ, הוא היה מגיע לעתים מאוד רחוקות להורים שלו, שבינתיים עלו לארץ. תקשיבי, יש לי פה מצלמה מאוד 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 טובה, את בטח לא מכירה, אבל עכשיו זו תקופה שיש פרחים, סחלבים, אז היא אומרת לו, לא, מה פתאום, אני עכשיו בדיוק החלטתי לשמור, ואני לא יודעת מה מותר לי ומה אסור לי, אני לא יוצאת מהבית. הוא אומר לה, זה בסדר, אני אגיד לך מה מותר לך ומה אסור, אני יודע, המצלמה תהיה רק אצלי, ואל תדאגי. ובסוף היא משתכנעת, והם הולכים ביחד, והוא מצלם, ותמיד הוא אומר, הוא צילם רק פרח אחד באותו יום. צילם אותה. אחרי שבאמת ככה מתחיל הקשר ביניהם להיווצר, ומתחילים להיווצר ויכוחים, ותמיד הוא אומר, אני אף פעם לא הבנתי איך בחורה כל כך יפה ואינטליגנטית יכולה להאמין בכאלה שטויות. בדרך לא דרך הוא מגיע לרב צבי יהודה, הוא מגיע לרב צבי יהודה עם שיער ארוך, עם ג'קט אדום, קרוע, כיאה לבחור שהשתחרר לו מזמן, וככה מחפש את דרכו. ועם תיק גדול עם ספרים, ששם יש הוכחות מוצקות לתיאוריות מאוד מפולספות שלו,
חדר עמוס בספרים, וכמה תלמידים יושבים ככה סביב שולחן כזה מאוד ירושלמי וקטן, והוא עומד כזה בדלת, וככה מתלבט אם בכלל להיכנס, והרב ציודה מסמן לו בוא, לפנה לו איזה שרפרף שהיה בו ספרים, אומר לו שב לידי, וממשיך להעביר את השיעור. ותוך כדי שהוא מעביר את השיעור, הוא רק לוקח את היד של אבא שלי ומלטף. פשוט המיס את כל החומות שהוא בנה לעצמו כל השנים. הוא לא הוציא שום ספר כמובן מהתיק, הוא פשוט רק בכה וקיבל התעטף בחום הזה, ומאותו יום הוא ממש לא עזב את הרב צבי יהודה עד יום מותו. ובחצר צריכה להפסיק לחפש את הסיבה. הסיבה נמצאת בעתיד. בדיוק כמו שבחתונה, כשאדם מתחתן, הוא לא לגמרי מבין למה הוא מתחתן דווקא עם הבן אדם הזה. והסיבה מתבררת לאורך השנים, היא בעצם לא נמצאת, היא סיבה שהיא נגזרת מהעתיד ולא מהעבר. אז ככה גם עכשיו היא שייכת לנצח.